אבל אני אומר, ההלכה היא פרוטינית פשוטה,
אומרת שאם אברהם מחייב את מיכה לשלם, כנראה יש גם צוע שזה, ובדבר הזה דנים ראשונים והאחרונים והרחבה רבה, ובסופו של דבר אנחנו נשתוק מהמגילה משהו שדווקא לא במותו של האדם דתי הוא שלא שותקה בעניין, אבל זה נעשה יותר מאוחר. והדבר הזה היה פשוט לחלוטין להפסקים, והטור אומר בסימן שכנתן בתחילת מקום נזיקין, כשם שאסור לגנוב ולגזול, וזה כמובן פסוקים מפורשים, לא תעשוק את יעקב ולא תגזול, לא לגנוב נאמר בעשרת הדיברות, יש שיגיד שזה רק מלמדת לחזור, לא תגנוב ולא תחשוב לו בשכור משפט איתו. אז הוא אומר, כך אסור, כשם שאסור לגנוב ולגזול, אבל לא כך אסור להשיג מהרוב שלו, אפילו אם אינו נהנה. כלומר, יש מצבים שאתה נהנה, כי אתה מזיק את נמון חברך. לפחות אם ניקח את המסוק כפי שעולה מפשוטו, ושילח את בעירו ויעל בשדה אחר, אתה מזיק את שדהו של השני, אבל אתה נהנה, אני לא שקורא אוכל. אבל גם אם אתה לא נהנה, אז גם כן הדבר הזה הוא איסור, כלומר, יש כאן לא רק חיוב תשלום, אלא יש בדבר הזה גם איסור לעשות את זה. הליכוד הרגיל שרגילים להביא לעניין הזה, אפשר להביא כאן דברים מקרים, אבל הליכוד הרגיל מקידושים מבית, ועד לתנא משלח את הבעירה ביד כאילו יושבת כנס חפים בידי אדם וחייב בידי שמיים, שילח ביד כהחייה במים, מי משלוחו של אדם חוטו, שאני אחד בעין שליח כבר ברעת אמן, ברעת אמן, ברעת אמן, ברעת אמן. כלומר, אם הוא שילח ביד אדם פיקח את הבעירה, ולא מלך בשרה ובסדה, הוא לא יכול להגיד, אני הייתי שליח של פלוני. אסור היה לך לשמוע בקום, כמה אסור היה לשמוע בקום. יעזור, בסוף שדה. הוא שלח את איפשהו ישלח. לא משנה אם הוא ישלח, אתה לא שכון, ושוב פנים באופן לסרוף סביב. אז אני אומר, זה לא בהכרח מוכרח לכם. כי סתם שולח את הבעלה, אז הוא מתכוון להזיק ולא משלם. אף אחד לא שולח את זה לסרוף סביב. וכדי שהוא ישלם, אלא כן, לאירון קיסר, שהיה מוכן לשלם על כל הבעלות שהוא מבינים שם ברומית. אבל בדרך כלל שאדם סורף סורף, הוא לא מתכוון לשלם. ולכן כאן ודאי שישנה עבירה, אבל ניתן להביא מכאן איזושהי נעיה, רש"י בברקמה מדבר על חי ששולח מישהו מכוחו כלובר, הוא אומר, אין שליח כדבר עבירה שאסור לקלקל את רשות הרבים. שפט, נקבור, או סתם רשות הרבים. הדברים האלה מפורשים ביותר, המקור הכתוב ביותר שאני מכיר, לאסור הזה, הוא שאיתות לדף העיקרון, כלומר משהו עוד בתקופת העיונים העצליים, איך אמר משהו כתוב ביותר, שידע להסיר להון לבית ישראל, לעזוקי איש ממונה וחברי. ומד למסיק ממונה וחברי, נכון לשלומי. נתאים מכה ואימה ישלמם. קצת משהו מדבריו של רבחי גאון, אנחנו נראה את זה גם אולי ברמה, שהתשלומים הם כפה. ואתם באים מצד רצון התורה לחייב את המזיק. כלומר, כאן אנחנו אומרים לפני שאלה גדולה, שהתורה, ההנחה שהתורה עשה להזיק, גם נסתה להזיק. בגלל שכוונת התורה להגן על האנשים ועל הרכושם, התורה מצאה להגן על המזיק. או איך, שכוונת התורה להגיד לאדם, דרך תעסקן אלוהים, אם תעסקן אלוהים, אתה תקרא לו. כלומר, האם התורה בהלכות נזיקים, זו בעצם שאלה היסטורית שאני שואל, אבל התורה בהלכות נזיקים מתייחסת לנזק או מתייחסת למזיק? החוק הידוע בעולם, במשפטים, בדרך כלל, זה חוק שבא להגן על הנזק, בא להגן על הנזק, בא להגן על הנזק,
החוק תפקידו להגן עליו. ולכן החוקים אצלנו מדברים במושגים של תשלום או עונש שיבנה את הדברים האלה וכדומה. אבל לתורה יש לא רק תפקיד להגן, גם תפקיד להתחרך, וגם תפקיד לעצב את האישיות. ולכן ייתכן שהתורה פונה כאן לא רק למוזק, אלא גם למוזיק. כלומר, התשלום הוא דין במזיק לא פחות ממה שהוא דין במזיק. ככה קצת נראה מתוך דבריו של הרמב״ם, ונביא גם את הרמב״ם של ורזר. הרמב״ם הזה לגמרי במקרה מתקשר לא רק לפרקה, אלא גם לחודש אלול. וכך אומר הרמב״ם בהלכות שבת, פרק א', פרק א', שם בהלכות שבת, מדבר הרמב״ם א', וכן החובל בחברו והמזיק במונו, אף על פי ששילם לו מה שהוא חייב לו, אינו מתכפר עד שיתוודה וישוב מלעשות כזה לעולם, שנאמר מכוח אבותיו, מי שאישה כעשו מכוח אבותיו. כלומר, כאן משמע כמו רבי חיים, הרמב״ם לא מדבר כאן על הגנת הנזק, וכולנו מבינים שעל הגנת הנזק הוא יכול לדבר בהלכות פסקי אומות. כאן הוא מדבר בהלכות שבא, והוא מדבר על הנזיק, ואומר, אבל מי ששילם מה שהוא חייב לו אינו מתקבל עליו. כלומר, הוא שילם את זה ככפרה, אבל הכפרה איננה שלמה, עד שהוא יתוודה וישוב שלמה מכל אותו האדם. מה זה מכל כתות האדם, מכל מדובר של נזק, אבל מדובר של עושק, או עשק את עמותו, לעשוק בגדול. לעשוק זאת אומרת מצמצם, זה לא משלם מישהו את שכרו על עבודה שלו, אבל לעשוק זה בעצם כל כיפוח נורמי שאדם מקפח את חברו, ואם הוא מזיק לחברו, אז כמובן מקפח אותו מבחינה נורמית. ולכן היה פעילוי ותשובה, וגם בהלכות נזקי ממון, פרק ה' הלכה א', אז הוא אומר, במקום שאני מדבר, לא שמעתי את זוכר מנהל ללמוד, כבר פעם אחרי ההצעה שלוש פעמים, יש איזשהו דבר לסדר לשחוט אותה שכתה כשרה, ואומר, בעלי הבור, נכתוב בשר שלהם, מפני שאסור לאדם להזיק ולשלם מה שהזיק ולמפרש, אסור לאדם להזיק ולדבר שהזיק ואפילו לגרום מהזיק, רק בגלל מה זה אסור. לא התחרה בניסיון במקרה, אלא תנובה, כל מיני מקטי גרמה שאדם פתור בבני אדם חייב בבני שמיים, ואנחנו נגע זה אדם שמשלם את אותו מפעיל הלבות בשדה הקרם, הוא כל רמז. ולכן הוא משלם, ובסופים האלה אנחנו נדבר על פסוקי מפתח שנעסוק בעזרת השם. למרות זאת, משמע מהרמב״ם שיש להבדיל בין איסור להזיק לבין איסור לחבול. איסור לחבול לא מתקבל בתשלום בכלל גם עם ביטוי וגם עם קבלה להבדיל. והשאלה מה למה בלכות חובר מזיק להגיע לתת אינו דומה מזיק את חברו בגופו למזיק ממונו, למי שהזיק את ממונו של חברו. שהמזיק שלו חברו כיוון ששילם מה שהוא חייב לשלם מתקבל לו. כאן הרמב״ם לא מסתיר, כי זה לא מעניין שצריך גם דיוי וגם קבלה עדית, מה שאומר בלכות שמה, אבל בענייני בן אדם לחברו אם שילם מתקבל. אבל עובד בחברו, אבל מי שנתן לו חמישה דברים, איזה צער את מי של התקושת, אין מתקבל לו, ואפילו עם כל אילי נוויות, אין מתקבל לו במיוחד לעבודו שיבקש מן הנכבל ועם חול. יש כך ניחוד גדולה ללחם משנה, שעושה את ההפקדה, הבאתי לכם אותו. אני פה אומר את עניות דעתי בדבר הזה, זה קשור כאן להמשך, ומבחינה מסוימת פה אני שוב הולך לברייתות השונות של רבי חייא ורבי הושעיה. ואנחנו יודעים שכבר בברייתא דרבי הושעיה,
מצומצמת, מונה רק 13 נזקים, מרחיבה כמו נותנת במשנה 84, אבל לא כמו הלכי השמונה 24, אבל נזקים רק 13 נזקים, אז מונה שם חיושעיה נזק צער ריבוי שבט חושב כאבות נזיקים. הידיים שהמאיר אומר, נאמר משנה קלה לבכל במחדים. בסדר, אבל בעצם אין מחלוקת בין המשנה לבין החיושעיה, אין כמה שקוראי אלא שאלה מתודולוגית, איך אתה חושב את זה. אני חושב שבאמת, אני אומר שיש מחלוקת, ואנחנו נוכיח שיש מחלוקת. ולמה באמת בעל משנה לא מנע נזק צער ריבוי של חושך? אני אומר את זה, אפשר לא לתת את המשפחה. אני אומר לכם, כן, השכחתי בעניין הזה. נזק צער ריבוי של חושך, למרות שאנחנו מדברים על נזק, לא תשלומי נזק בשום פנים לא. ולא יודע, אף אחד לא יכול לספר לי את סיפור הבנהות הזה. שכשאתה הולכת וקטרת למישהו רגל, ואתה הולכת לשום רגל, כמה הרגל של אי רגל, כמה הרגל של אי רגל, ואתה נותן לה את ההפרש בטרן כזה לרגל כזה, אז אתה שילמת לו את מה שעשית. אתה אומר, זה שיקום בלעות, זה לא דבר שיכול לקבל על הדעת. מה זה משנה כמה שעולה אלה, כזה כמה שעולה אלה, כזה, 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 ואותו דבר גם לכם, ואיזה אני מראה אולי בקבוץ משה. כן, בסדר, שלם לו, גם כן שלם לו, כשומר כשומר. בואו נגיד, כן, הטייסים מקבלים על ידי רפות שלהם, בגדר שם, קצת יותר משהו. כן, המים שקיבלים. אבל בואו נאמר, התשלומים האלה, אני מבין שעזרה ושיקום לא יוצאים. אני יודע איזושהי עזרה ושיקום. נותנים לו איזה סכום שאני יכול להגיד אותו קצת כסכום סתימולי, אבל אתה אף פעם לא משתף לו את הנזק, ובמילא זה לא עבוד הסכם. צריך לעזור לבן אדם להשתקם, לתת לו כסף כדי שפחות לא יגמר העם. ושיהיה לו במה להכיל את הילדים שלו במינימום של מינימום. ואתה שומעים כמו הם, אבל לא בגלל שזה תשלום, זה שונה ממישהו שהשלחת בין מה שלא לאכול, אצלך כבר שהוא משלם באמת את הפירות. שם זה כוונה לשלם את הנזק. גם שם זה לא תשלום גמור. אבל שם הכוונה לשלם את הנזק, לשלם את הנזק. ונזכה אדם, אני לא חושב שבכלל יש דם לזה לא תשלום. צער. וכמרה עצמאות. איזה אדם יסכים להסתער צער כזה, תבוח כזה. אין אדם משלמים לו, אם הוא היה יודע שהוא יקבל כזה צער, כן, אז כמה הוא היה מוכן לשלם כדי שלא כדאי. שאין אדם כזה, זה שלא דיוני כזה. אבל אני מעילה לכן זה לא נזיקים, ולכן אדם שחובר בחברו, פשיטה דפשיטה דפשיטה, כמו שאומר אדם שלא מתקבל. נכון, לא בכוונה. ‫הוא מוציא לו מהר, ‫הוא קטע לו בגד. ‫מה, התקבל לו על ידי ‫ששילם שם קצת כסף? ‫מי יודע כזה דבר יודע? ‫שם מדי הדבר הזה ‫חובש כפרה קדימה. ‫ככה, אני רואה את זה, ‫מי שרוצה להסתכל בלך ‫למי שהכוון אחר, ‫אבל בואו נמשיך וניגע ‫בדברים שלנו כאן. ‫וכמובן, ברגם בריאה גם המחנה והיא גוזל. רגם אומר, זה לא רק המחובד, אלא גם גוזל. שגוזל חייב לקבל את מחילת הנמצא. מזיק, מקבל את התשלום בזה. משמע שבגוזל יש כאן צער גדול יותר, צער שיש לו יותר משמעות, אולי נמד אותו מפרשת השבוע שקראנו את זה. פרשת שאומרת משהו פה מופתיע, מופתיע, פרשת אומרת משהו מופתיע, בצורה, שאילולא התורה אמרה, אני לא הייתי מעלה את זה על הדעת בחלומות הסיכויים שלי. וזה יסביר לנו את ההבדל בין גוזל
live in us. Come on, man. Me and Jesus said, but not by the Lord of God. You let it get so that the dogs, the Muslim in Kabbalah, is good. Me and Jesus said, I'm not getting the dog, the dog, you let it get so that the dog, the Muslim in Kabbalah, is good. And then to me, my son, the dog, she had called the cook, and I'm so big, let's say, I don't know, so big, but they're being come out. No, Ben, the Muslim will come out. I had to go to the house, let me come out, so the middle, Benjamin, let me come out. Me and him, she said, yes, so, she lied. You let me, I saw the window, Benjamin, let me come out, but she got a little bit slow, you come in, you stop, you had enough. Then you find me, you come out, let me come out. But you let it come out. Then she said, let me come out. Oh, here, me, that's all, I get an answer. Oh, really? So he was בכל אין בעל הרוצה מהכאב עליו.
ليش أسأل الله؟ فعل فعل وصار كيف وغير عن ذلك؟ نعم. لكن ما هو إخير جسد وإخير Fuck!
לפתוח כסף ללמוד, אני לא מוכן, אז השכן שלא יכול להקל עליו, ויכול להגיד מה לך, אז האיסור, שהאיסור הזה עומד לפתוח. מה השאלה אם אנחנו מדברים פה בתחום האיסורים, החינוך, עיצוב האישיות? מה השאלה לא היה שואל מה? או שכל המטרת התורה בנזיקין זה להגן על אדם כדי שלא ייפגע, זאת כנראה באופן ברור מאוד שאלה שעולה בין ההשפעה בין הראש, והדברים האלה יותר משהם ידועים בשם ההשפעה בין הראש, אולי גם מה שאתה אומר, ותראו את זה לבד, ידועים יותר, ואתם תקלו בהם על השיעורים הקרובים, והשפעה מאוד מפורשת בכלל המסכים. אנחנו ניגע בסוגיה הפרובלמטית הזאת, כשהגמרא מעלה אפשרות כי גחשו מישהו אוהב שאולי הוא מצא איזושהי קרן תמושה, מציג אותה בפה ונגע את השורה שלי. אבל נניח שכן, אנחנו בזה עושה מפרש. אנחנו בזה עושה מפרש, זה נראה על מנת דבר ביטי כבר לדבר. אבל נדע, את זה אל תצא לדעת, לא שזה בסדר. לצור לעניין שלנו. אבל בואו נגיד על מנת לכאורה מעלה את השם. ואז באמת, אם הוא נגע את חברו בקרב כמושה, לא יודע אם אפשר לגור כמה, וזה זה בבן, נוגע את השורר, והשורר, קצת קשה לי להגיד, אני אין את השור הזה, לא שהיה איזשהו מסתם בלב, ואולי עוד קומצות, אבל כאן לא, אני לא רואה דבר במחובבת, אין, הוא כולם מלטים, אז הוא שור מסוגל לעסוק כאלה דברים במצחם כזה, כמו אל אריה, שהוא מדבר על אריה, שבא ודורס וטורף ברשות הרבים, אין מה כולה עומדתי, קשה לי על הבא, אין מה כולה על מה יצרים עצמי. נכון. למה זה אומר שמחוברת כולה מוברת, וכי מחוברת כולה האדמה. יש ישראל חצי לך. בתירוץ השני שלא עובד, זה לא מקבל על זה. לא מבין, אם התורה מתייחסת לקרן כמו חצי דמה, חצי מלטת, וזה אז להגיד שסתם קרן כולה דמה, זה לא מקבל על זה. אבל בתירוץ הראשון הוא אומר, ויהיה שלמה ועד אליו, לבזיקין ספק הדין הוא להחמיר פיסו. כלומר, אם התורה נכבולה על קרן תמושה, ואני אינני יודע מה נגיד אותו בקרן עובדת, בלי צריך להחליט אותו. אני אגיד שאתה עובדת, בגלל שכאמור, אנחנו רואים כאן ליצור איסור, כמו שהיינו ברמה. כלומר, תורה עובדת על המזיק, ואומר, כמו שאמר לו, ניצח, לא תנאף, לא תנאו, היא אומרת, לא, לא תסיק. זאת כאן המחלוקת, מה בדיוק ההכרעה שלי במחלוקת הזאת, אנחנו נראה שמדברת על הרבה מדינה, הוא צריך מדינה יותר לכולם, אבל זה אנחנו נדבר. ומה אם יש איסור? זה איפה זה כיום? זאת אומרת, השאלה ששאלתי. הרי לא כתוב בעצם, אבל הוא פה לא פסיק. וגם לא מחוץ לעשות. אם יש איסור להזריק, למה שאתה לא תכתוב אותו בשום מקום? אז יש לנו יד רמה מעניין ולסת במחת השם, גם כן באותן המקור שהן במחות שכינית. ושם הוא שואל שאלה על דיבר בניבותו הרוח, שהוא הסביר בפרק 60 דיבר. גם באש, גם רוח נמדה. והוא שואל למה שלא מחייב על זה עוד פשוט, כמו שמחייבים ללכות שבת. אדם זורק, אני זורק על כך דיון, נכון? יש לו חובה, התבואה מאוהבת קליפות מאוהבות מגלינים כבר אחרי הדישה. קליפות מגלינים נכון, אבל הוא מאוהבת.
قالوا يا أخا إيش سبب؟ كيفاش شيء نعم كلاش مشكلان متوفر بروح بروح شكر بكسرة بروح أسمع وبعد ما يقول كلاش نعم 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 ולא
سبع نص بالاسبوع كذا انا يوم مثلا نشوف بكل اسبوعين او يعني واحد يس سبب لا ودي مالك زي هو التخيل اللي في אבל בלחוץ שכנים אתה לא יכול להביא מעבר לזה את הדברים שלנו. שוב, רש"י, ניקיטי, אומר, מתאמן לדמי האיסור הדרבנן, כמעט מילה שני זה לא, זה שלא נקרא תורית, זה מה, אין לזה רק איסור הדרבנן, כמעט מילה שני זה, אין כאן איסור הדרבנן, ממש מה שמנסת כמור, יש איסור הדרבנן לעשות. וכאן אני אומר, השיטה המחרונה ביותר בעניין הזה, כן, הלא הוא רבינו הבך, בשם מרדכי, בשם רבינו יקיר, ועבר לעבר הנתחל כמוך לגלי שלך, אבל, תכף אנחנו נגיד את האבא. והייתי מרדכי הארוך, בשם הרב רבי יקיר, מרדכי נשאר רבי יקר, והמזיק לחברו בן עזי. אף על פי שדעתו בשעה שמוסיק לשלם לו עסק, נקרא רשם וחמאס. כדי אשכנן בפרסופר כמונס, ננסה בדוד שרצה להדליק קדישים של סורים כדי לשלם, קדישים של אנשים, כדי חבול ישים רשם של הרעי ישלם, אמא ורשם גמור, לא ברור כל זה, אם זה יתחבר ותשלם, ובגן הרשם גמור, וראוי לפסטורת ולשפועה. כן, ולכן הוא אומר, פיסטור כבר, אין מסליק לבריא שלא הזיק על הגן איתן, אין מסליק לשפועה להיות כבר מבטא שלא חשוב. אבל כשהוא בא בסדר בסדר, הוא אומר, אני שם שני עבודות. ואם אני זאת אומר, אני שם שש עבודות. אנחנו לא מאמינים למסליק, לבוא לכלל, רוצים לבוא על הראייה, או בבקצה, צריך שפועה, ניתן לו להישבה, לא נותנים לו להישבה, כבר שבשה. וכביאו נשבע ונותן. אני יודע, לא כל כך התלהבתי מהחמורה הזאת, ואני רק אסביר למה, ונראה את הגמרא בבבא קמא, בדף ס', בן שלו, הבאתי אותה לכם, זה פתור לגמרות. רבונה אמרנו, עכשיו מדובר על דוד המלך, שכמו שאתם יודעים, אמר ישקי ממים מפה בישראל של ראשם. וחזר אומרים, ובשער זה בכלל, כמו בפרשיות שלנו, בשער הולכים מזכירים, שופטים. מה זה מים? מה זה מים? אני יודע שכל אחד שנכנסתי לישיבה, ישר יודע שמים זה לא חלילה וחלילה אש שתיים פה, מים זה לא חלילה מה שאנחנו שופטים, אלא מה זה מים? אין מים לתורה. אז ממילא, אם יש כן מים, בואו בעצם שלושה, מי ילמד אותי תורה מסימני מתלכת המשקים שלנו? מה הייתה השאלה שלך? הוא נאמר, קדישים ושעורים, הוא היה במאבק מול פשטים, קדישים ושעורים לישראל, גם הוא ניתן רק פשטים והוא. כאילו הפשטים מתחבקים שם בתוך הקדישים של שדות ישראל. כמובן, לא רוצה לצפות לחוק את הרוב, הוא רוצה להציג את השדות שלו. ולסלוח את הפשטים, ושלא יתגלו עליו. אבל כולי עשו להציג את עצמו ואומר לך, ולא אתה מלך, אתה אומר את כל זה עשו את הדרך, אין מוכים ירדות. עשו להציג את עצמו ואומר לך, ויש החשבים עובדים לו שם, בין הסעובים של ישראל, הוא מריץ מי שם, מי חבר הדולם, מריץ שלושה גיבורים בביתה למשול שאלות ההלכה, ומסים בתי במלחמה, נזמן. זה לא פשיטה שמותר להציל את עצמו במות המון, אפשר לדון שיטת רבי מאיר, אז בואו ללכת בשקט, אפשר לדון על פשוט הדברים להציל את הדעת. אלא מה הייתה השאלה שלו? השאלה שלו הייתה אם הוא חייב לשלם. האם הוא יכול להצית את השדה הזו גם בלי לשלם או שהוא חייב לשלם? לא עד הייתה. כלומר, לא מדובר פה על מזיק שרצה לשלם, לכאורה לא מדובר פה, כמו שאומר רבינו יקיר, שמדובר פה על מזיק שרצה לשלם, אלא מדובר פה על מזיק שרצה להיפטר את השלום. להזיק הוא שלם, פשיטה שם מותר להצית את השדה, מה השאלה?
ali, pa tako je našo mi spod dva prva, da vam gada je pomedak u vas na svoj kodaj, jer ima tim je to, a gada, ima gada me, nije da zbio. Ok, kada vam giraš, na nju da ti hvala. I mi da ti hvala, da je bilo. E, se ušale, da ti gaje, već je bilo merani, u vasali, kofte, na mali. Ti je mrava, daj me, sad ima kao ona. Ne idem, ali maš da ko zna zove, će ovo hrcu, ja to pašu, da bi odkoli. Uro, a tam jedan, pa se poče, pa se podeđu, ne idem, ne idem. Ja li pa kaj, što vam tu, a me zve krege i kopo mu, zelo paša na kustinu krega, že da me nam ne idem, ali pa vam pa mami, uvidišim da se obiti iz tera, uvidišim da, da šim da pušim. I kad mi vajem, ali mi to, uvidišim, še se obiti iz tera, ne, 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 ali mi našli šelem, nisim šel da čitim, mi štiri sam kule, kako ovo je šiv, na šan, si daj šelem, ako mi sam šelem, pa šta vam, mada vam šta? Zelo nema je odmazi, ba je šta, je da zve nema šta da lukera, da se to vipi, da ne je hvala. Ka nema, kako ovo je šiv, na šan, si daj. A pa, mi še ima matka, mi še ima veru, ja kao, to pira, nikad, še ga odmazi, ne čaoš. Nikola, ale ja, tylko w tak? Ale no zyk, no uro, chowor jeszcze ma szansę na się. Zgadka gazdana uro, chowor jeszcze ma szansę na się. Ja ją postaję się, no, co, no, będę dał, tam ura, musiał im tam razyk, będę dał, sam, tam, a pan mamy, musiał im tam ujca. Gdyby szalałem, umarłem, czy tego zaczynę, musimy, no, będę wieka. Ma się zrobić, bo wiesz, to jest dobra. Bo ja coś postawuję, tylko że aby poszło w rok, to żyje, bo tak stawuję. Jeżeli chwała mam, to nam każdy nie mi pochyla. Nagle nam odechają, nagle nam odechają. I kamerę da mam, a bo na szpinę to się radzi. Ma on jeszcze taką wysługę na czyjów. Jeszcze on ma szaszki, sam. Ale
rijden met de lekkers in de massa gevierde deur naar de water van de kam heen. Ga naar van Jozef. Hij was aan, maar ik was zelf aan, want toen ging hij naar Adam en hij gaat die af. We hebben een hoogste lucht in de afgelopen dag. Zin van Klaas is zo klassiek. Ja, zeg eens. Maar zat er zo goed, ik ga zo aan. Nog die recht, mag ik als zo goed in mijn leven. Wie dat aan het nemen, zeg eens, wil dat niet. Ik moet er wel een stok, wil dat ik de kamer van de ziek voor mij aan. Maar ik moet ze zeggen, dat had die vlotste gedaan, dus dat zou ik tegen de weg. Zeg maar maar, die leren van ons is, kan ik niet zo ver. Dat komt ver, kan ik toch, kan ik ook niet naar de kaart. Zo, dat doe ik niet aan, dat ik niet zo graag, maar. En zo ga je deze stukje naar in, dan is dat speel. Maar ik denk, dat gaan we ook even doen. Want ik kan ze graag in deze. Dus ze lopen erin. Maar ze hebben ze wel aan ze gehoord. Maar hoe kan het dan? Hoe ben je er weg? Ik ben er vrij in doet, ik ben er nog maar niet door. Ik ben er vrij aan dit schrift. Ik ben net verschiet echt aan. De Shama kol ala. De Hoed, Oaa, Oyada, Ilo, Yagit, de Chosa, Amu. Zal ik wel voor mijn geus, dat is maar zwaar. Maar dan eerst maar. De omgeving is zo globaal, dat zou ik niet op de hoogte betalen. Let ik wel een keer het kolaas van de staan. Ik ga naar de manier de schelaat aan, de schelaat de 11 dollar. In de eerste naam heb ik gezien. Dat hij dat niet op de hoogte van de hoogte. Maar de schelaat 11 dollar. Hij is zo lastig. Nog weer een ander loopt zo. Maar dan moet je vreemd van alle dingen, ben je zo'n grote ziek, zo'n lolak. Ik heb het daar, ik heb het daar, ik heb het daar, ik heb het daar. Nou, ik heb het daar voor de gemeente. Maar als je nou iets zegt, zo is, oh, blijf me, de gazelle, de vader, ik heb iets van zo. Dus dan heb ik gezegd, de man van de kaart. Weet je, als ik gezegd, de man van de kaart. Dat is echt zo verhaal. Maar met name Suyem is een gesloven schaalaas als Adem in Kode. Hij maakt toch aan het gelapje van de zaak, maar toch aan het gelapje van de zaak. Maar het is niet alleen zo'n begin, hoe kan het zich over, kan het zich over, hoe kan het zich over, hoe kan het zich over. Ja, dan waren het ze, een soepje komt zo. Come on out.
couple minutes, and because then the Bible said that most of the air just not one of the words. Yet again, and I'm going to make the verse, and I'm going to make the verse, של הם לא רק את הכלים, כמה שהייתה שבאת את היעץ, כמו התשלום היקר יותר החדש, אלא משלם גם את הכפן, ואם צריך גם הבאה לכמושה. כמו משל לא קשור לזה. כזו הבאה לכמושה, גם זה לא נושא פשוט יותר, אבל בואו נאמר אדם לקח כבית יין, אתה שבא שניים. החבית ישבה אצלו בבית במשך שנה ובינתיים התייקר היין ועכשיו היא שבה הרבה והוא בא ולקח את החבית ושבה. החבית הייתה שבה הרבה, כמה הוא משלם? לא צריך כולם מוקשב מהר ולהגיד לי כמה הוא משלם? מה? שמונה. אדם תקף. הוא משלם את הכפת שלו, הוא מכיר את הלב שלו, הוא מבינם חבית ששבה שניים, והוא משלם בי אבא, בלי קשר לאבא אבא חמישי. כדי בגלל שהמחיר הוא מוכפל, וגם הוא משלם כפת על שמירת הכבית. מה, מה יש לו מכאן? אם אתה מזיק משלם כפת, הוא שבה את הכבית. מה יש מכאן שמזיק מקבל דיני גנב? לא מכון מזה. המזיק נחשב כמו גנב. אני יכול להגיד שזה כמובן לא כל מזיק לשלוף. אלא אם הוא התחיל לגנוב בשנה שעברה, ועכשיו זה כולה שהוא ממשיך את הגנבה. בסדר, אני יכול להסביר את זה. זה קצת חשוב להשביר במסדת כל הכמה. לא מפרפל בזה כרגע בהתפפה. אבל על פניו נראה שמזיק משפט ומגנב כמו כך. האם כל מזיק הוא רק אחד שגנב קודם ואחר כך תמשיר? על זה יש מקום להתפקח, אבל בכל מקום הדין הזה קיים אצלנו כאן. ואם עיקר הדין של גזלה שמכסה את המוח הבא, אז הוא ניסה כמו חלום פעמיים, אמר אחד שהוא גנב והביס לבית שלו לפעם שנייה, הוא גמר את זה בגלל. שבא את הכבית ושפה את היין. הניחת חינוך, סביבים בדיוק כאלה כתובים. הוא מבין שמזיק בגזרן שני דברים שונים. סליחו לי רבותיי, באמת, אני באמת קטונתי מלהתחיל לקרוא בשיפולי גבירתו של המנחת חינוך, אני ממש לא מתחיל להבין מה עומד. אני אלקטרוני, אני לא מבין בלה, לא מצליח להבין. אני אקרא לכם את זה, אבל תשימו כוזר את הכיסא אותי, שאני לא מבין, אני אתם לא יודעת לבוא, כי אני אדבר לכם. אבל אני מצליח חזר. בדין חמץ שקיבל עליו הישראל אחריות, חמץ של גוי, ישראל קיבל רק חמץ לזה אחריות, זה נותן לו פה איזושהי משמעות קניינית קושי בחמץ הזה, והנה הגיע חג הפסח. נשאלתי, איך ישראל יראה חמץ? הרי הוא מוסר את הגוי. הוא בפרט לאן השיטות בגזל גוי מן התורה. גזל גוי זה מסור גורמת. איך מותר לו לראה את החמץ? הוא מוסר את הגוי. ואפילו ישלם, חשוב כזה, לא חשוב יותר מזה, אני לא רוצה שאני אתם שם כזה, זה שם זה היה. וישבתי דקי אני גם, שהוא רק שורף לו לחמץ, רק, שורף לו לחמץ, לא ורק מזיק קודם. ובזה לא מצינו לכולם היסוד בגוי. וגם בישראל, יסו להשיג, נראה את אלוהה ורק עם כוח את התורה צידה להשיג לו את התור. סור נזק, ובגלל החיות של המדינה, אז צריכים להשאיר המדינה, אבל כן תעשה לכל המדינה לחיקה, לגוי הרי לא צריכים להשאיר המדינה, אני לא יודע שייך. גם בישראל אפילו רוצה לשלם לו סור להזיקו, מצד מצפת עושה שזה עבדה לגלחה כמוך, שוב עבדה לגלחה כמוך, לא נהיה לו בגוי, אבל בגוי לא שייך, זה מפשול, ולכן שבא לסרוף לקמץ, ניתן להשיג את הגוי.
تقول نخمر. طبعا صار يصور من وايد إلى نفسي. ما فاتكش كلها اللي ما صدقش ليه دلوقتي. לא יכולים לדעת.
משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. בין תורה שנכתב ובין תורה שבלעדה. שהוא לא בפירושה ניתן, שלא כן יפסה לבנם. ניתן לנו רק תורה שנכתב. אמרה גבותיי, לא היינו יודעים מהתורה, בני אדם כמו שהתורה רוצה. שהיה כתוב לא תגזור. וכל נזיקים בכלל, אותו אדם, והן הן התורה שהיה קבלת משה מסיני, אבל כפי שלא נכתב. כמה אני אוהב אותו. הדברים האלה אני מקיים לעצמי, להגיד את הדברים האלה. מה ההבדל של גזלן ומזיק? גזלן זה איסור מהתורה של כתב, מזיק זה איסור מתורה כאילו. כלומר זה הרחבה, כל מה שאני לא יודע, לא כתב להרחיב את האיסורים ואת המצוות של התורה של כתב שאנחנו יודעים מה הוא צריך לבני הכתב. ראיתי את הרבים יונן, ואחר כך ראיתי איגרת שכתב בעל המלכת אשר, ואת האיגרת שהוא כתב אני רוצה להכין בגלל שהמוכים האלה בוגרים. אצלי הם בוגרים והם נכנסים בסד ולכבור משהו. אני קורא איגרת שהוא כותב בסוף סיפרו על כל כאן. מבינים שכדאי לשלם אותם כאן בשביל הפעמים, כן, מוספות המכתבים לעניינים בספר. הנה לעניות דעתי ברור, במלבד תרי"ג מצוות של התורה, יש על האדם מצוות וחיובים רבים שלא נמנו במניין המצוות. גם אם אינם שלא מבינה זאת, כיוון שאינם ציפויים לפרוש. וכל שגילה הקדוש ברוך הוא רצונו, התברך שמו בתורה, וביד נביאה, יש האדם חובה לעשות כן, וללכת בדרכיו, ולהימנע מכל שהקדוש ברוך הוא גילה רצונו של הקדוש. רבותיי, משפטים שצריכים להיות עובדים על לא כל דבר צריך. ‫הלמד מהמצוות שהתורה ‫כמונה מה הדברים ‫שמתקבל על אדם שהתורה ‫שפידה. ‫זה מאוד קרוב למה שהבאתי ‫מקודם בשם הרמב"ן, ‫שמצטברו לדינים, ‫כלומר, הדברים שמצטברים ‫בגלל שהם פשוט מתקבלים על דת ‫כיחסים בסיסיים בין אדם. ‫אחד מהם זה לא יזיק. הוא הולך לצדור במקום. אדם, קורבן הפסח שהוא אוכל, כותב גם לבניו, גם לבניו הקטנים. עכשיו גם אני שואל את השאלה הגדולה על ההלכה, הרי הבנים הקטנים שלו הם לא בגדר מנויים על הפסח. הרי צריכים להימנות על הפסח. מי שאין לו דעת, לא יכול להימנות על הפסח. איך אדם מונע את הפסח, להכיל אותו לבנים. אומר, אני לא מתחיל את השאלה, באמת, כאילו שאתה מתחיל את הלכה בשביל. ‫אז לא ברור הזה עוקר את ההלכה ‫של קורבן פסח לאכול, לא? ‫רבותיי, אני לא יודע, ‫זה מרצה כמו כל הארץ, ‫אבל אני אומר כזה דבר, בסדר? ‫אבל מבחן השם הוא אומר. ‫לדמיין עצמי רק את השטריים שלו, ‫אין לו שטריים גדול, ‫בכפות הגדול, ציפורית, יפה. ‫זה מגן לו. ‫פנן בעבודה אשכנזית, ‫הוא לא אומר את זה. ‫אבא, אלא שאתה רואה, ‫הוא לא אומר את זה בכלל. ‫או בכל מיני חוק. ‫והנה, זה לא שהוא עובד. ‫וזה בעצם היסוד של מזיקים, ‫כלומר, זה בעצם הרחבה ‫של תורה שנכתב לתורה, ‫שכבר זה ההקבה של התורה שלנו. הייתי אומר מעניין מאוד, וכאן אני רוצה עוד שיהיה לי גם איזשהו טעם אישי שלי, אני חושב שהדברים האלה קצתות של מתקדם הזה. יבאר איש שדה אוכל, ושילח את מאירוק, וביאר את שדה הקהל, מידע שדה ומידע אמור.
بالدبس ده من فيها بشعرك ما قلش بسلوش يمعينه بسلامة بديني بسلامة بس دوت أدريم ومسلام لأن يقول لك كفيش دقة في إيدي مش هيني لك في شبطوش مجال وإيدي بيت لا فارك أن يزكين בהמות שלו אכלו שלוש ארוגות, נו לך תדעי, בבירות אחרי שהם אכלו את הארוגות המובחרים שלו, זה לא יכול את הגויים שלו. אתה תגידו, נצאו כמו על הבעיה, נכון? אני שואל, כמו הארוגות הגויים שלו, זה נראה את כל שעה הארוגות שלו, ונראה את הבירות הגויים ביותר של שעה, הוא שואל, כמו הארוגות הגויים, כמו את הגויים שלו, כמו את הארוגות הגויים. אה, הם נצאו כמו על הבעיה? לא! מה שאולך את הבהמות שלו, אני לא נצאו כמו על הבעיה, כלומר, התורה מענישה אותו. יתר על כן, בא אל הבעל הזה, בוכה, שאני קידמתי את זה כל השנה, אני צריך לתת לו אוכל אליי. אתה תיתן לו את הפירות של הסיר שלך. זה לא את הפירות הגויים, זה לא את הכי יפים שלך. אתם מבינים לבד, מה שאמרתי לכם פה, זה לעניות דעתי בכל תרבי ישמעאל, ואני אגיד לו נפס את המפוזק, נפס את המפוזק, אני לא נכנס כרגע למפלוגות המציאים. אבל תורה הניסה. אז תגידו לו, זה לא דומה, שם באמת שזה זמן, שוב שאתה תבין עוד שלא לאכול. נכון, אבל כתוב, כי יבעל איש שבל. כאן כתוב שיטה עם בירו, מה אפשר כי יבעל איש? מה אפשר? יש. התורה מבדילה בין קריאה ואש לבין קידצה אש. קידצה אש, עכשיו מקסים את אחד כפי שלך, כמו עושה לי שלך שלך, אבל אני לא יודע. שלם כמה זה שלך, אם אתה שרפת, אני אשאר איתו. תגידו שאני מוציא כאן פעול שאתה לא יודע את הדעות, ואין יום שאני... אני אמרה לך את זה בכמה משולים, אם תגידו שראשונים לא מספיק להם, אני יכול לראות את זה במחיר תדי לשם. תגידו של אנשים עוד פעם, דוחה שקיעה בערב, וזה נכון, אש, או ושינה כעדים בו, זה נגיד אותו פעם. זה לסרוף בשדה, בצורה זו, בצורה אחרת, ואנחנו שנים באש אוכלת, או שם שם. אש אוכלת לדעי מה אוכל. אז לא משנה. יתר על כן, ואני מבקש שתראו עכשיו ממש, בקשת מכירוס, להסגר. בואו נראה עכשיו לבחירה הרבה הבאה. ובואו נראה את סדר הפרשה. כי נפתח חשבו, או כי נחי חשבו, כבו. וכי נגוף שור, איש את שור אהו, באמת? מה זה? שור. כי יגנוב איש שור עושה מפחו בקרו, מה זה? גנב. יוכו לי גם אחרי, הוא עושה גנב. כאשר, כי יראה איש זוכה אוכל, ושמע כי יראו בין, וזה אגב, מה זה? שם. כי תצא לי במצב מציב אש. איכן התורה משובצת דיני גדה וגזלה, בטב, בתוך, בכל פסקים. זה לא דין לחוד, זה בא מתוך בכל פסקים. ברור לחלוטין, שמה שאני אומר, זה בעצם מה שאמור להיות מחלוקת רבי חייא מול רבי יושעיה, מהתנא של משנתנו, שרבי חייא אכן מונה גנה, וגזלה, וכן, ובאה וחמישה, ועשרים וארבעה, ובסקין, אבל רבי יושעיה, והמשנה לא מונים, כלומר, הם טוענים, זה שני עולמות שונים. ממש כמו, אבל חיים מתחתכים, זה לא אומר שאני אגיע למסקנה שלנו, מתחתכים, שמיש דיפר לך לשרוף במהלו שלו. אני לא בטוח שאני אגיד. אבל העיקרון ודאי נכון שלדעת רבי חייא, זה חלק מדיני בסקין, כלומר שעיקר העניין בגזל זה שאתה מחסר את לימון חברך וממילא מזיק ומגיע
iedere adversaar. De kemoche raim barabam. Tjekse jizikwa de kabit, mishalem alea kafel. Ze rabam is aan ze aan. Ik zeg, rabam, rabam, ze rabam, shomem, kishar, rabam. שום אני יכול לחלק, אני יכול להגיד זה רק את הרבי שהוא מתחיל לגזור אותו בפני שני, אבל שהוא ממשיך על זה שהוא שומר אותו. אבל דבר כזה. נראה בחירה נראה פשוט בפשוטו של נקרא, גנב וגזר הם בבידי מסכים. השאלה היא, אני איזה צער, אני לא משאר את הראש הזה בבידי מסכים, דיברת על זה. אבל זה עיקרון שנלמד מן הבחירה. ואני עובר על העיקרון השני, והעיקרון הזה כמובן, כמובן קשור מאוד, אני רוצה לעבור על רבי הושעיה. מעבר לחידוש של רבי הושעיה, הנזק צהר יושב בראש, שהוא רואה אותה כתשלום נזק, אני אמרתי שאני אפילו לא מעלה את זה על דעת. כזה תשלום נזק. אבל אני אפסק, ואני יודע שאני אמרתי. באמת, לזה צהר, הוא יושב כמו שאתה מבינה משתה. אבל רבי הושעיה מחדש לנו דבר נוסף, ומה אמור? שומר, עיניו, שואל, יושב, שחר. זה הפצצה של רבי הושעיה, דין ושומר. שדיני שומרים הם בעצם חלק מדיני אזרח. שלושה עשר אבות פסקים. רואים ובמתי, לא רק שלושת אבות הלחמים, ולא רק שלושת אבות של התורה, משם נדרש בה, אלא גם שלושה עשר אבות פסקים. שכוללים לך את ארבעה שומרים, שנאמרים כמובן בפועל מיד אחרי דיני פסקים. שוב, זה לא כמו גזלה וגזלה שנאמרים בתוך דיני פסקים. אמר שאנחנו לוקחים את זה, כן, מיד אחריהם, כי ניתן למי שבדם, כסף, כלים לשמור, מוכנם לבית האיש, גם שם זה כבר ראש המשיקה בין גנב לבין שומר, אבל אלה הם סיוק, הם שלא ניכנס בין כרגע, אבל אני רוצה לראות מה עומד בעצם מאחורי שיטתו של רבי הושעיה והבנת בני ישראל. על פניו, אפשר לקרוא, על פניו נראה, אנחנו נראה בשעה ידועה מאוד, שיסוד דיני נזקים הוא השמירה. כי נפתח איש בו, כי נחקר איש בו, ונפל שם שור חומה, ועל הבו יש עליהם, נפל? אני צודק, ממש לא. מה כתוב? נדל לשבור כי יחי בו, ולא יחסים למה שבשבור. התורה לא מתייחסת לנזק. היא לא מתייחסת לחיית הבור. למה היא מתייחסת? וזה שלא שמעת בו. מוריי ורבותיי, כשמחסים בור זה לא יחסים לבור. זה לא שהבור יתבטא. כיסוי אפשר להסיר, כיסוי יכול להטליע, עוד לא נגמר עכשיו את כל דרך של ברקה, פרק חשוב וגדול ונכבד. אבל מומיים וכבודיים, כיסוי הבור הוא בגדר שמירה לבור, ואני יודע שיש איזו חקירה, אני מכיר אותה ואנחנו לא נכנס. אבל פשטות הדברים, התורה אומרת, אז אני פותח בור ואני לא מתייחס, מה שאני עושה כלכלה של דברים. קלקלת, תעמוד, תשמור, כמובן, אתה לא יכול לשמור על בור, זה לא יכול להיות, איך שומעים על בור? שמים כיסוי. אני צריך לראות כמה בור יש לנו במספר אנשים. כל בור אתה דיוק. על הכביש, אבל לא חסר. הכיסוי הזה הוא בגדר שמירה. לא כאילו הבור לא רואה. זה באמת כמה דבר על הבור. שוב, דיברתי על בור. עוד נודע, חישור, נגח, הוא מתמוד בשביל שור, שלם, שלם, שור, תחת השור, נכון?
ככתוב, ממש לא, ככתוב. עוד לעשור רגע חובות של שום ולא ישמרם ועליו, שווה נשאר שום ולשום. כלומר, אנחנו מדברים כאן כיסוד ראשון במושגי נזיקין. בוא לא אמר שלא, שלא תזיק, כאן בוא אמר לכם, תשמור. הדברים שכאן בתלוכה לא יזיקו, תעמוד ותשמור, תעמוד ולמור, תעמוד ותציל לפי שנייה אחרת, לא. חי, כל יום לא משמור, עשור, תשמור, תפסקה, לא יודע מה. דברים לא אומרים, לא, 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 נכנס לזה, לשמירו, לא. בעל היסוד הוא החיכוך של האדם לשמור על עצמו, זה יסוד מנזיקין. ולכן טוען רבי הושעיה, שחלק מנזיקין זה גם שומר מבחינת השם, זה סכם הסורר. כלומר, אנשים שהיו מחויבים לשמור, ואנחנו צריכים לבדוק אם הם באמת שמרו או לא שמרו, אני אגיד שהם לא שמרו כמו צריך. ואם הם לא שמרו, הם בגדר מזיקין. והם משלמים מדיני מזיק. ואז אמרתי כאן עוד משהו, ששומר, שלא שומר, שהוא צריך לשמור. הוא לא מצא את זה. דיברת על הצלחה לשמור, תשמע. דיברת כספים, אתה שומר חינם. תחבור בקרקע ותקבור בתוך הקרקע. כספים אליהם שמר בקרקע, לא משנה, היום יש לך שמור בקרקע. יש דרכים לשמור, ואתה מחויב לשמור. אם אתה לא שומר, אדם מועל בשקיקה, יש לך נשק בבית, אתה לא שומר עליו, אין לך. יש לך מכונית ואתה לא שומר עליו. אוי ואבוי, שמה אתה עיקר, אתה נדרס מזה, אני לא יודע מה יש. לא רק שאתה עושה את הדבר, הוא נזק לרבים. וחיום השמירה הוא היסוד, וזה בעצם השם. נתנו מסביב השאלה, וכאן נקודת על המחלוקת בין רבי יושעיה לבין תנא קמא, שאיננו מונה שומרים ברבות. אני שואל אם זאת המחלוקת, מה זה בעצם חיום שמירה? מה זה בעצם... מה בעצם חיום? למה אני חייב השום שלי? זה יקדם לי. זה שחור איזה, זה לא אני. באמת, יתכן ששור פעם, אני לא יודע, זה לא יש לי, זה שור, זה לא שור כאן. טוב, שאלה שלי, כולה פשור, שם שור. זה אמת שאלות אחרות, לא מוסר. אבל יש בעצם שלוש שורים. אני לא יודע, אני הולכים אחרי את זה. במקום, מה? היום, שלך, אלפי. יש לך אחרים בעצמך, יש לך אחרים בעצמך. אנחנו נראה את זה, נראה את זה גם בשאלה של הכלות המובחן, ואני שוב, כמו שדיברנו בהתחלה, חיוב אחריות, אני יכול לנתק אותו מהניסוי. ראינו אדם שמוציא לסגלו, שיש לו חיוב אחריות, גם אם אתה מוציא לסגלו, הוא שומע. אבל הוא אחראי. ואני מדבר על חיוב אחריות, הזמן בכלל לא קודמים השאלה, אלא זה משהו שיכול לפעמים, שפעת כמו שבינרס, אז אני עולה. אבל יש לך לפתור, זה לא שהחיוב הוא חיוב שמו, אתה יש לך אחריות על מה שהבהמה, כמו שיש לך אחריות על מה שהבהמה. אנחנו נראה את זה, שאלה אם נגיד לך היה על מה שהיה בדרך כלל בהלכה. אז דוקים, תענו לך אחד ממה, אתה יודע את זה. מה? אני חייב על מה שהשורי, עדיין, אני יותר אחראי על מה שאני אפילו לא עדיין. ואני בהם אני חייב לצפוע. אני חייב שהאבא שלי ישמור מצפוע. שיוכל לקרובן פסח, כמו שדיברנו עליך. אז עדיין, כשאני חייב, אני יותר מעשים שלו. וכמו, אתה לא נכון, אבל אם תלוי או לא, אתה יודע. אתה לא יודע איך לומדים שם את המשך. אבל יכול להיות, שאם אני אומר שיש חיוב יסודי, לא של הכבוד, אלא של שמירה, אני חייב כמו לשור שלי, ולא לאמת שלי, למה אני חייב כמו לשור שלי, ולא לאמת שלי. השור שלי הוא לא מרדש, אז מישהו צריך לשמור. האמת שלי, מרדש שלי, לשמור על עצמו.
ואז כמובן נראה מה זה השום, אני לא חייב מה זה, אלא בואו נגיד, שתי אפשרויות ללמוד שם במשנה, לא האפשרות להגיד עצמו כאילו להגיד לפרושים. אני אומר, שתי אפשרויות ללמוד את הפרושים, דבר שכמובן אני אומר. אז תכן שיש כאילו שמימה, ועשה נצל מבוניות, אתה לא שומר כמו צריך, אתה משנה. ממש כמו בשומר נכנס ושומר שכר או כל החמובה הזאת. ויכול להיות שבהמה ואיזשהו יהיו גלמה, כאילו אתה יזכת. אתה שולט במהמה שלך, אתה יודע מה אומרים. אתה משחרר במהמה שלך, ומתיולך את החוצה, ומנושא, לוקחת, או עושה משהו אחר. אתה יודע מה בגלל המעשה שלך, בגלל המעשה שלך. מה, תתחיל עם הקהל, נכון. בואו, כל ההגדרות שאני מכיר בגרם ובגרמים, בואו זה גרמה. אני חפרתי בו, ואחרי שלושה חודשים איזה שור נכנס. אני לא קראתי מזה, והוא קרא לעצמו את זה. אבל אני אצליק עם שור מחייבת. האם התורה מחייבת בגלל שאני נחשב בעל הבורות? כלומר, בגלל שזה המון שלי, זה לא המון שלי, אבל אתה יודע שאתה מבין, אין לנו איזה לא עשו את זה, יש כל מיני זה. או שאני מתחייב על המעשה שלי, על הגרם השני, לא כל כך בהמה. אבל אתה היום זה עניין פלילי. ואתה תיקח את הכלב שלך על איזה מקום, ותשתגר אותו מהצורה, והכלב הזה שאתה תתחיל להשתולל, תתחיל להשתולל. ואתה אומר לך פלילי, במשטרה בצלב. אתה חי, אתה צריך לדעת מה עשית אותו, אתה צריך לקשור אותו, אתה צריך לקרוא לו למסע בפן. ואם לא עשית כאילו שולם שם, כאילו שאתה לקחת את המשפחה. יש פה אנשים, אבל הכבוד של האחריות הפלילית הוא התופס כאן, ולא רק האחריות הפלילית, והם בדברים האלה כמובן המחלוקות הם רבות מאוד, ניקח רש"י מאוד ידוע שאני באמת חידדו את השלבים האלה, אני אגידו לך חצי מילה מיותר. כן, רש"י בבא קמא מדפדף, כל שחייבתי משמירתו, שהתחייבתי משמירו, הכשלתי את נזקו. כלומר, אם נזק, הכשלתי זמן ולכותו, זה רק שאלות, מה זה בדיוק? מה, במה מאשרים אותי? כמו רבי הושעיה, ולא שמענו. ולכן אבות מסיקים וגם שומר עינם והשואל לשנת חילה, שאלתי לזכור, עליי להפשיב ולכן לזכור, כלומר אני חייב לשנת. כלומר יש כאן חיוב אחריות, זה לא חיוב דייר, זה חיוב אחריות, ואז לעצמו מתחבט כאן בעניין הזה, אחד זה שלו, אחד זה של בורות, כן, ואולי. אם אני לוקח מדרשי אחת, אני אתן פה בקצרה שני מדרשים, אני קורא במקרית הזה במשמעת, שור איש כי גח שור איש להביא שור של אחרים. כלומר, אתה חייב לא רק את שור שלך, אתה חייב גם את שור של מישהו אחר. ובאת את זה. אם עכשיו הוא שור נוגע לחלק למישהו, אתה חייב, אתה חייב שור של אחרים, נכון? מה הכוונה להביא שור של אחרים? שומר. משהו, שניגר שור את איש מי מתחייב? מי שהיה צריך לשמור. מי זה? או הבעלים, או שומר בינן, או שומר שכר, או שומר בינן. אבל מתחייב לזה שהיה צריך לשמור. וכן שמגבשים על מלאכי, ולא ישמעו בעליו, אין לי לדעתיו מיניים לרבות שומר לכנעת והשואל מסוס אחר השואל, ממש על השום של רבי ישעיה, ממש על השום של רבי ישעיה, תלמדו לומר לא ישמעו, את זה ששמירתו עליו לרבות שואל לכנעת ושסוס אחר השואל. איפה אתה לומד שוחר, שומר לכנעת ושסוס אחר, ולא ישמעו בעליו, כלומר אתה לומד את זה מלכות נזיקים. טוב, אני אקרא לכם פה את המשנה במסכת ידיים, שאותה אני צריכה לקרוא קודם.
אז יש כאן משנה כאוהב של חכמים, אמור דברים טוב, יתלות בנות עצורת. אומרים צדוקים, אומרים אדון לכם קדושים. אתם אומרים כתבי הקודש, ותאם את הידיים בסתרי מה מרוס, אינם במיוחד. מישהו בא עם הידיעת המסע, לא מתאבד על המתאבד הראש, אבל זה לא מתאבד להם. אבל אין לך זכאי, כי אין לנו חושבים לעצור לבד. הרי הם אומרים עצמות חרות לא, אני בעצמות, אני לא אין כל כך, מי שאומרו לי שלפי האמור, אני חושבתן, כמתן שהוא היה עשה לה עצמות, אני דיברת על הדוד. אבל אני רק כתבי הקודם, בלי שבטאו ומתא מסתכלו ומרוס ענת הידיים, למה זה מתאה? לא ברור אם חכמים דיווקים בישראל דבר. אומרים צדדים, קודמים על הרי הקדושים, שאתם היו שומעים על המורים שהסיכו כאן לבית הרדים והמורים שהסיכו פורים. מה אם שומעים על המורים שאין לי יד לך מצוות, אין לי יד מוזכה, הרדים והמורים שאתה מצוות, לא מי שאין לך מוזכה. אמרו לא יום, אתם שומעים, המורים שאין מהם דבר, אני לא עובדים עבדי שיש מהם דבר. בהמשך מופיע משהו, לא ברור אם הוא נאמר במציאות הראשית, אם הקליטה ילך וידליק ראשו של הקרב וילך להם עושה. מה שאלה אם באמת זה איזשהו פתר, הוא רק משום התקנה. עולה כאן שאלה יסודית, למה אתה חייב על הקניין שלך? האם זה חוזר בינך לבין החברה, שאם מסכימים שיהיה לך קניין, ושהוא יהיה אצלך, אז אתה חייב לשמור. ואז הוא חייב לשמור על בהמה, לשמור כמה אותו שאני חושב שתשמור, אבל אין נעלה. או שיש לך תלוי מוכרים, זה יש לך. אם זה לא ברדה, אתה חייב לשמור, אבל יש לי ברדה, שישמור על סוף. אין, ברדה, שישמור על סוף. דיברו. יום אחד הוא השתחל. דיברו. כל השאלות האלה, מה זה בדיוק, הדברים האלה אתם תדברו עליהם הרבה, וכמובן, אני לא אוכל, בלי השאלות. אין לי עשר, שישה עשרה. טוב, נמס. אבל בואו נראה את זה, עוד חייבים לי, מוכר מאוד. אולי אני קורא יותר בסדר, אבל כאן היא כמו פלגניסט. בא פעם הרמון, הוא נובד על יושב על הכנס. בא פעם הרמון, יושב על סתם אחרי, שפעמים לב נזקה שמוק. הוא מדיר את הלוואי לסידורי כול. ושאו לא נזקה שמוק, ולכן הייתי כבר את הכל, חס וכמנה לי. הוא נובד על יושב על סתם שמוק, נזקה שמוק. מדיר את זה לא שם כלל, אלא הוא אמר, אז הוא לא נכנס כדי שתשמור על שמוק. אפשר כמובן להגיד שהפאפה ואותו רגע לשמוע, יש להם מחלוקת חשבון מאוד בפסיכולוגיה של שמונים. האם שמונים בעצם הם תוכפנים בעצם כולה, או לא תוכפנים בעצם כולה, הם כן אמורים לגבוע או לא אמורים לגבוע. זה היה לא פאפ. למי מאיתנו יש מוטיבציה עכשיו לדבר על מחלוקת בפסיכולוגיה של שמונים. מה שמתקבל יותר על הדעת כאן, הדבר הזה. של רב הונא ורב יהושע. באמת, ערב שעדים, דבר הזה. ורב פאפה, יש דבר מאוד בביקורי, כאילו אחריות על מה שעשו את חמישים. השור שלו עושה כאילו אתה עושה, הרי אתה עושה טוב. הוא תן את הבן הזה, יתכן נאמר, אז זה, אבל לא, אבל אני, אבל מנס. אז אבל יש לו משהו, אבל תן לו גם זה קרה, אתה לא רוצה שאני גורם את השור נכון. יש, תיקח אחריות על מה שעשה. אם אתה שומע, אז לא תוכל אותך. השפילה זה איזשהו טור. לא, לא, מה זה אני יכול לעשות? כאן, שמעת? אם שמעת, אתה קוראים לסדר, לא שמעת. רק אמרת, אתה שמעת, אז כך שיבור אותך. זה לא זה. אם יש לך חיוב, אתה יודע, אתה קודם, אתה קדלה, אתה משנה. יש לך גם טוב, אם שמעת. אומר רב פעם, באופן יסודי, שוב נגע, נגע משנה. אז, מה עלי, יש לך חסי, אני לא מדבר. ואני מדבר.
ומפלפשים. אמרו נעם, ודנד רבי יהושע אומר לבא אחר. יש לך שאור מספיק, ואני תשמעו. אם סתם שפורים במחזקת שימו, זה לא צריך לשמור. זה כל הכל. אם הוא עשה משהו, מה אתה עכשיו? אני סמכתי על הכלל השוב, שור במחזקת שימו, שור לא מבין. לדבר הזה לא מספיק, אם יש עליך אחריות, אז האחריות שלך היא גם במקרים חריגים. אני צריך לחדש את הכפתור. ורק אם הוא באמת עשה את המאמץ. ובאמת הרגע הרגע לא שמוע, כל מה שמגשים, זה יום שכנע, נאמר, אם יש, לא, מסכן שמוע, לא עושה, לא עושה, לא כל הדברים האלה לא יכולים להעריך בהם המבט מאוד, ותלוי גם אם אנחנו רואים אדם מזיק, ברוחו של בניין, כל מיני דברים, יש פה עוד המון דברים לבעלת, ואנחנו לצערנו כן, אנחנו מספיקים. אז רק אנחנו נבין סיכומון קצר, חמש דקות, של הדברים שלנו. אנחנו בנינו את הכל, על התנא של משנתנו כבר בארבע פסוקים, על רבי יושעיה, שלושה עשרה פסוקים, ועל המחיה עם 24 פסוקים. כי חמנו והערכנו, ואמרנו בקרה, קצר. השאלה היא איזה צער, אם הוא יישאר למוש, נחשבים כי אבות נזכים או לא, כאן הסברתי משכחת מרבי בעניין הזה, וכאן לא יודעים שאני מפסיק את הדף של מתן השם. אני מתקשה להאמין שאיזה צער, אם הוא יישאר למוש, זה תשלומי נזכים. שיפוי, זה פיצויים, זה יכולה של אדם להמשיך לסחור בעולם. אי אפשר לשלם לאדם שקבלו לו את הרגל בזה שיש הוא אוהב את כמה שווה, הם אומרים את כמה שווה. זה לא אוקיי. אז זאת מחלוקת אחת בין רבי חייא ורבי יושעיה לבין תנא ומשנתנו, ואם כן זה שניים בין שניים. רבי חייא ורבי יושעיה צד אחד, ותנא ומשנתנו ואני יחד לא. אני מקווה שבור לא קיים שלושים של א', עוד עלולים לחשוב שאני מדבר את המצחות. אמורי, אבל זה, בואו נגיד, נתחיל אותו במשלה, ונתחיל אותו במשלה, ואו שניים שלולה שאני אומר את הדיתור להבחין, מה אני אומר במצולות ומה אני אומר בקריצה. אבל, אני הולך למחלוקת השנייה, בגלל מותו, בעיניי העקרונית ביותר, אבל מי מתחיל בסוף? האם גנב גזלן תשלומי כפל תשלומי עבר בקדושה, זה אבות נזיקים לנו. פשוטו חלקה, דיני נזק, דיני גזלה, נזק. פשוט מדיני גזלה ונזמן, בואו בשוק מכאן, ומחבר ומחבר מכאן, ומחבר זה, גנבו זה. כלומר, התורה רואה איזה כפה, איזה כפה. יש לנו מקרה ביניים של מייבא שלא קרה בשלב עם ביבור, זה אחר, מה זה? זה גזילה או זה נסק? אתה נותן לבימות שלו לאכול? וגם פה אני אשת לייבא את הלב הזה. גדר מסיקים, גדר גזילה, אבל אתה כן חומש. אפשר עכשיו לדבר על העניין הזה, והכבר הבא הוא לא חומש. הרעיון שעומד מאחורי העובדה שגזילה ונזק הם כולם טובים, זה המדינה שהתורה התייחסה בעיקר לנפגע. היא אומרת, אני דואגת שאתה לא תפגע. אם אתה נפגע, מה לי נפגע על ידי? גזילה, מה לי נפגע על ידי נזק? אמרנו ספרה שנפגע על ידי גזילה זה חמור יותר, ולכן חייב גם בבקשת נחילה, אז אף פעם ידוע, אנחנו צריכים לחביש משם, כן, אבל בסך הכל הידולים הם לא גדולים, וראינו את זה בכלל שנקרא. שעיקר העניין של מסלילה שמחסר בפגרו, ואם כן, גם נזק בכלל הידולים. הבאתי מחתוקות, הבאתי כמה דברים לכאן ולכאן, ואמרתי שליבי נוטה אחרי רבי מיונה, שאומר שזה ההבדל בתורה שכתב ובתורה שבעל-פה, וגם כמובן לפי דבריו, המדוקים בדבר שבא לנו מכתב השם והאינגריה שלו, והאינגריה. וזה הסגר של הרבי, מה עם כל הדברים
يعقوب وجد بصوت السلام. طب يوسف قول ايه؟ ومن مجزيك؟ طب يوسف سوري قوم من خلقين. لا قلت لك من الكريسة. قلت ما شهوئة انت مجزيك بروئة انت. גזלן, כשני אורחים. ולכן, גם אם גזל לא יעשו, אז נזק לא ידע להם, קשה לי, קשה לי. אבל בואו נניח שאנחנו מקבלים את הדברים האלה, ומכל מקום גנב וגזלן אינם בין המסכין, אבל ארבעה שומעים מהחוד הזה. ראינו שהצדרים שתן רבי הושעיה כמעט מפורשים במחילתא דרבי ישמעאל. אז, כן, כל סוגיית היגעת שור איש, אין לי אלא איש, נושא ששומע חינם, עכשיו זה שכר שומע חינם, יש לי עובד כבר אולי, כלומר, כל העניין והיסוד שיש לנו כאן, והלכות שלנו זה דיני שמילה. אם דיני שמילה, מה לי ארבעה שורים? מה לי אדם ששומר על המון שלו שלא יפסיק, ניתן לצורך הלוחים אליהם. אבל אני מדבר בגבית לזה. ומצד שני, אם זה לא דרך של הלך, ואיך ביום, זה החוזר שלך עם חברתנו, האם, מה חזרה? אם אתה בא לשור את זה, אם אתה קובע מה לעשות, אם אתה קובע של הסכם שלך, ואתה גם באחוז לנושא. כן, אנחנו עושים לכל הכל, זה לא גם זה. אגב, בנזר שאומר, שאל אריה, לא, נמר, נדלס, כל הקודם, לא גם זה כאן, הוא גם זה שאומר בשבוע אומן, איך שאומרים שהוא אומר לדעת אריאזר? איך שאומרים שהוא אומר לדעת אריאזר, מופיע במקורות? אין לו שבילה, אין עושה. ‫מתאמסים מאוד, זה כאן, כחלק. ‫מחזיקים מאוד, מחזיקים אש, ‫מחזיקים בו, תשמור. ‫לא תשמור, מה שאמרנו כאן, ‫סליחה, כאן עם בדי השגיאה, ‫חינות אחרית. ‫אתה היה ומחזיקים אחרי. ‫ייתכן שהכל הולך בעצם ‫לגילי אדם המחזיק. ‫אומר גם, אתה מפסיק פה את השור, ואתה גם כשהשור יסיק. והיית גם להילחם את השור, ואתה לא היה מפסיק. אתה עבדה עיניים, ואתה קנית את השור, ואתה הבאת את השור, ואתה יצטרך את השור, ואתה יצטרך. ייתכן שיש לך אין גרם של אדם, או גרם של תורה, מחייב את אדם, רואים את זה הרבה מאוד בדיני בור, בדינים אחרים, הדברים מאוד ארוכים. וכרגיל, אין אדם יוצא עם שיעור, רצית על אותו ידו, וכל שיעור מתחיל לקראת שיעור מדבר לסיעור. אנחנו נמצאים כאן, בהצלחה גדולה, מול נקודה בצלחה, נראה תורה ומילה אחת בישראל. ולכן נמצאים כבר כאן נקודה פרקית, והשילוב מנצח עכשיו זה. במיעוט פשוטו של נקרא, ולמיעוט פשוטו של נקרא ולמשי חזר, סברות, הלכות, והחיבור שלהם נמצא את קוקטייל שאני לא מכיר דוגמאות ושום זה כנפשט. מבחינה הזאת נמצא את הרקם אמור להיות לדעתי חגיגה חדולה שיהיה בכל המסך.